עשה מצווה אחת, השרב שקנה לו פרקליט אחד. יש לכם מושג מה זה המצווה שקוראים לו שבת? מצוות שבת, רבותיי, שקולה ככל המצוות כולן. כי הרי המחלל בר מינן את השבת, כאילו חילל כל התורה כולה. ומכלל לאו אתה שומע אין. והמקיים את השבת, קיים את כל התורה כולה. תבינו על מה אני מדבר, רבותיי, זה עסקה, אתה הולך להיות שותף של הקדוש ברוך הוא. כל מי שעומך ביום שישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. יום השישי, אתה מחזיק את הכוס ביד כמו יהודי, ולא יושב ליד הטלוויזיה עם סרט בערבית כמו ערבי. מחזיק כוס ואומר יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, יום השישי, ויחולו השמיים, יוד, קי, וב, קי. נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. לא שותף בבניין במנהטן. לא שותף על ניו יורק סיטי. אח שלי, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כל הגלקסיות, כל העולם אתה שותף. אני שותף, במה? איך? מה העסקה? תחזיק כוס. ולמה אתה מסתלבט? תחזיק כוס. שים יין. כמה עלה יין? כמה שווה יין פה בתוך הכוס? מיץ ענבי, 10 שקל בקבוק. הכוס הזאת, 2 שקל. הגזמתי. יום השישי ויחולו השמיים והארץ וכל צבע, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. סברי מרנה לחיים, בורא פרי הגפן, ברוך אתה השם אשר קדשה בצוותה בצבא. שבת קודשו באהבה רוצה לחילנו זיכרון מעשה בראשית. ברוך אתה השם הקדוש השבת. אח שלי, שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. שנאמר ויחולו, ויחולו צריך לכתוב ככה, וו, יוד, חף, וו, למד, וו. איך כתוב שם ויחולו? וו, יוד, חף, למד, וו. איפה וו אחת נעלמה? ויחלו כתוב. אומרים חזל ויחלו, אתה והוא ביחד שותפים לכילוי שמיים וארץ. איזה עסקה? 2 שקל? זהו? אתה לא רוצה יותר, ריבונו? לא רוצה כלום. תחזיק את הכוס. לא, לא, אני מהר לכדורגל, ריבונו של עולם. יש לי היום משחק. יש לי היום פה, זה סרט בערבית, זה סדרה. תגיד לי, אתה מסתול? תגיד לי, אתה שומע את עצמך?